היי חברים, היום זה יום מרגש כי הוויגן פסט חוזר, והפעם בחברת הייטק! איתנו גרי אורובסקי. נכון, נכון. רגע, יש פה מסרים שאנחנו רוצים שתעביר. כמה זמן אתה עובד בנייס? 20 שנה. וואו, איתנו מקים החברה. אני לא טבעונית, אבל נהניתי מהאוכל. הקינוחים מעולים, פיצה מעולה. לא טבעונית. ומאוד טעים פה. ידעתי שזה טבעוני, באתי בגישה רגילה. אני מופתעת ממש לא טובה מהאוכל והוא מהמם. הטבעונית? אבל מה זה בשבילי כל הפסטיבל הזה? נגיד בשבועות הם הכירו לי גבינות טבעוניות שאני לא הכרתי. אשכרה. זה היה פשוט, מאז אני קונה רק אותם. אם אתם מגלים פה אוטים... אנחנו נעשה פה שידוך, אל תדאגי. תקשרו בלינו. מעניין אותי, יש לי במטבחון את כל החלב הטבעוני, שקדים וזה, יוצא לך לנסות או שכאילו אתה מקובע בדעה שלך ואתה בן אדם שהוא לא פתוח לדברים חדשים ולשווה כאילו... אני חייב לציין שזו פעם ראשונה שאני חוזר סרט אדום, אז זה היה מאוד מאוד מרגש. כולנו מדברים על סימון מוצרים בסופר או במסעדות, אבל רוב שעות היום אנחנו נמצאים במקום העבודה. אז מאוד מאוד חשוב שהמקום הזה שאתה נמצא בו כל היום, שיהיה לך פשוט קל, נוח ונגיש לאכול ארוחת חיים שאתה רוצה לאכול אותו. תמיד יש עמדות שהן בשבילנו, תמיד יש במקרר משהו שמחכה, ותמיד יש מודעות, אז כל הכבוד לנייס, אין עלינו. איפה קוראי? קוראי? הבימאית טוחנת, אני רוצה לצלם אותה. מה זה? הבן אדם עובד פה והיא? שואלים 5 פעמים אם זה גבינה אמיתית, שואלים 10 פעמים אם זה, לא יודע מה זה, המסקרפונה אמיתית. טעמים חדשים, דברים חדשים, פעילויות חדשות. מדהים. מדהים. אז איתנו מיטל, מנהלת חוויית עובד. בנייס חשוב לנו מאוד שכל העובדים שלנו ירגישו הכי בנוח ובבית. והיה לנו חשוב לגמרי להביא לכאן את התא ולהפוך לרשמיים. מוזמנים למקרים שלנו לראות את השפע הטבעוני שיש. ומעבר לזה, אנחנו הכי מאמינים בחדשנות. אז עשינו פה את הפסטיבל הראשון הטבעוני בעולם בחברת הייטק. הבנתי מאחד העובדים שבטבעון הולדת, ביום של הטבעונות, כל עובד טבעוני מקבל יום חופש. וגם טיסה לאיטליה. חבר'ה, לחיי נייס, תהיו 100% טבעונים. יאללה. יאללה, תכתבו לנו איפה אתם עובדים ואולי גם אתם תקבלו את הוויגן פרנדלי. טבעוני אמיתי.